שלום צופים וצופות יקרים, זה אני ליאור בערוץ החדש LO Gaming. אתם צופים בגיימפליי של Call of Duty Ghost. כמו שאתם יודעים, היום יצא Battlefield 4 תיקור חדש למשחק Need for Speed, והיום אנחנו בפרק השני של Ultimate Craft IL. 50 סאבים, כן, אני יודע שזה לא כל כך הרבה, והיום אנחנו באנבוקסינג לעכבר חדש שלי. 100 סאבים, חבר'ה, אשכרה הגענו למספר הזה, 100 סאבים. והיום אנחנו בפרק חדש של ראס, פרק של דייזי, והיום אנחנו בספיישל 200 סאבים שלי. וילוג בגרמניה, קטן עליי. פייל של יום הולדת, GTA Online, כן, המשחק שחיכיתי לו כל כך הרבה זמן, סוף סוף יצא. פרק חדש של רוקט ליג, כן, אני הולך לעשות את זה כאן עם הדמות החדשה שלי, לותר. אתם הגעתם לספייל של 5,000 סאבים שלי, איזה מספר ענק זה 5,000? פאקינטור! כן, אנחנו פה בגני התקווה, עם שחר. זה לותרים. אלוהים אדירים, יש פה שוואל! או שאתה עושה עליי קונס. הורגים אותי דבורים! מה, אני פה אדום? רילי? אתם יודעים מה אתה אומר, נכון? ספיישל 40,000 סאבים, זה לא בדיוק ספיישל, כי אין לי משהו מיוחד בעיקרון להראות לכם בסרטון הזה. יש לי רעיון ממש ממש טוב לספיישל שאני ממש ממש רוצה לעשות בעתיד. אני חושב שאני רוצה לשמור אותו עם מספר ככה קצת יותר עגול, למשל 50,000. ערב טוב קיסריה! הרגע שכולם חיכו לו הגיע, כן כן, תמחאו כפיים. 50,000 סאבים! סוף סוף חבר'ה, הגענו ל-50,000 סאבים! אל תשכח את הסבתות! סתם בובי, אתה לא מצחיק, סטופ! יא בן זונה! כן, ברנשים, אני חייב לכם תודה אחת ענקית שהצלחתם להביא אותי לפאקינג 50,000 סאבים. זה אמנם לקח 3 שנים, אבל הצלחנו להגיע על זה, ואני אפילו מאוד מאוד מקווה שנצליח להגיע גם ל-100,000. המיין! כמו שאתם זוכרים, אני הבטחתי לכם ספיישל ממש ממש מגניב ל-50,000, ובאמת יש לי רעיון ממש מגניב. יש המון ערוצים בחו"ל שעושים ריאקשן לסרטונים הישנים שלהם, כמו למשל GSI, שראה סרטונים ישנים שלו לפני 2 שנים, אבל אני הולך לקחת את זה צעד אחד קדימה, ולראות סרטונים שהכנתי בילדות. אספתי כמה סרטונים מהפייסבוק, וזה הסרטון הראשון שמצאתי. הוא צולם לפני 6 שנים במצלמת קנון ממש ישנה. זה נראה כמו תמרגוצ'י בתכלס. אתם יכולים לראות פה את הדיספליי ב-4K. בקיצור, זאת הייתה תקופת המיקמק של חיי. זאת אומרת שכל החיים שלי אני ראיתי אבטאר ופשוט הייתי מושפז. אז השתמשתי בתוכנת עריכה הכי משוכללת שהייתה באותה תקופה, הצייר, ושימו לב מה יצא לי, אוקיי. מים. מה קורה פה? זה נראה כמו גולש מרחף, איך אפשר שלא לראות? אדמה. What the fuck? וואו חבר'ה, כשף אדמה בדרך. משהו שהורג אותי זה שהאיכות של האפקט פאקינג יותר טובה מהאיכות של הסרטון. אני נראה כמו האנשים המעצבנים האלה מהתוכניות המצוירות שיוצא להם עשן מהאף שהם מתעצבנים. אוויר. תראו את האוויר, אלוהים ישמור, מה זה? זה נראה כמו זנב של חתול. אני כאילו עושה גולש באוויר. הסרטון השני שלנו צולם באיכות קצת יותר גבוהה, אתם יכולים לראות עכשיו סוף סוף מצליחים לראות את עיני השימי תבורי שלי. אם תשימו לב, החולצה הייתה כל כך גדולה עליי, זה נראה כמו שמלת בלט. וואי וואי חבר'ה, שימו לב לכירוגרפיה, ממש כמו צוקו בסדרה. ואתם רואים איך אני שולט בברק, ממש מאסטר מיינד, ככה אני גם שולט בבחורות. וואי וואי, אני לא מאמין, אני זימנתי כדור טניס! וואו, הוא גודל, הוא נהיה קטן, העלמתי אותו! אני לא מאמין. וואו חבר'ה, שימו לב לאפקט המתקדם. אתם שמתם לב שהכדור פשוט בורח ממני, זה כאילו הוא לא רוצה להיות בנוכחותי, הוא כולו כזה. מי זה המטומטם שעשה את האפקט הזה? תכלס, עם המוזיקה הנכונה זה יכול להיות סצנה לוהטת של פרידה מהותית כזאת בסרט. אני נפרדת ממך ליוריו! מה אני עושה? מה, אני הופך לבקוגן? זה נראה כאילו אני הולך לעשות סון גוקו, אבל בסוף לא קורה כלום! אז טוב ברנשים, הסרטון האחרון שרציתי להראות לכם זה סדרה שמחקתי מהערוץ בערך ב-2014, שהיה לי בערך 800 סאבים. סדרה מטורפת, ממש מצחיקה, שהסרתי אותה בגלל ש... אני די מטומטם! לפרק הראשון קוראים קטן עליי, פרק אחד, טולה חתולה תרקוד עם המנקה. זאת בעצם סדרת צ'אלנג'ים שאתם נותנים לי משימות ואני פשוט עושה אותם. בואו נתחיל לראות. מה קורה חבר'ה כאן יואו, היום אנחנו בפרק חדש של קטן עליי. זה אמור לעשות סיום. מה זה, אלוהים ישמור. ממש מייקל בייל מובי עם כל הפיצוצים וזה. הצ'אלנג' הראשון מגיע מלבון נעוריי והוא אומר, תלקק את הקומקום,
ותאנוס את החתול. אני פשוט לא יכול להתעלם מזה. שימו לב לנוף הפסטורלי של הצילום. יש לנו פה את פרח הקלנית המצוי, יש לנו פה אח, בלוק ציור של כיתה ד' ואת התחתונים של אבא של חבר שלי. לא יכולנו להזיז את זה לפני שהתחלנו לצלם? אני לא מאמין שעשיתי את זה. What the fuck? טעם של אבנים. אה, כי ליקקת קומקום וחשבת שיהיה לזה טעם של קלניות, אתה ממש מטומטם ליאור. אם שמתם לב, בצ'אלנג' נאמר לאנוס חתול, ואני אונס פה דולפין מנופח מפלסטיק שלוקחים לבריכות גום. אוקיי, אוקיי, זה יותר מדי. צ'אלנג' הבא מגיע מפיטר פלייר, תיקח צ'ופסטיק ותנסה לאכול את המלפפון. את האמת שזה באמת קטן עליי, אז אני הולך לעלות רמה. אבל החלטתי לשדרג. תום את הפה שלך ותאכל את הפאקינג פלפל חריף הזה, אתה לא מבין? לא מעניין אותנו מה אתה אומר, תתחיל כבר, תאכל את... מה אתה עושה? מה אתה מראה את העץ שלך? הנה, גם אני מראה את העץ שלי. מה, אתה חש גבר? אוו, נשפד אותו. וואו! יש פה כבשה! את הרגע הזה אני לא אשכח, נפל עולמי. פעם ראשון בחיים שלי שבתור אשכנזי אני אוכל פלפל חריף. פשוט נזלו לי העיניים ויצאו לי דרך הקורקום של האוזן. ג'אבא מגיע ממיינקראפט סיט. אני איזה שהוא פטיש לדופים? מה יש לי? What the fuck? אתם ראיתם? יש לו חלוק עם פינס! What the fuck? צדיק קטמרי פרח נפרח, צדיק קטמרי פרח. אז כן, ברנשים, זה היה ספיישל שלנו היום, אני מאוד מאוד מקווה שנהנתם. תגידו לי אתם, מה אתם חושבים על קטן עליי? תרשמו לי מזל טוב ותגידו לי מה אתם חושבים על הספיישל שהרמתי לכם פה, עבדתי עליו המון זמן. בקיצור, מקווה מאוד שנהנתם, ויאללה ביי, ברנשים, רינג!